חשבתם על רעיון גדול, ישבתם ביחד עם החבר'ה והחלטתם להפסיק לעבוד בשביל אחרים ולהתחיל לעבוד בשביל עצמכם. לפעמים בשלב הזה נרקמות השותפויות העסקיות, חברים ותיקים, חברים לעבודה, מכרים מתקופת הלימודים, המילואים. הרעיון טוב, יש כימיה ואמון, אבל אז נכנסת פה אפשרות שלא לקחתם בחשבון. העסק עלול להיחשל, ואתם עלולים לאבד חבר. אז יש איזו רשימה של כללים שאולי כדאי לקחת בחשבון. לפני שמתחילים, אנחנו רוצים לבדוק אותה עם עורך הדין משה כהן, שהוא מומחה למשפט עסקי. שלום, משה. שלום. פעם היה לך שותף? כן, דווקא הרבה שנים הייתי. מה אתה אומר? כן. ולמה זה לא היום? קודם כל, לקח לי 4 שנים להיות לבד, כדי להחליט שאני שוב רוצה להיות עם שותף. כן? כן. עכשיו אתה שוב הולך? כי יש איזה משפט שאני כרגע לא זוכרת את הציטוט המדויק שלו, על זה שאם שותפים זה היה דבר כל כך טוב, אז גם אלוהים היה לוקח שותף או איזה משהו כזה. לא, אומרים את זה גם על זוגיות אגב, ואני בהחלט חושב... אתה לא נשוי? אני נשוי. אבל אני בהחלט חושב שיש מאפיינים מאוד דומים למערכת יחסים שבין שותפים לבין מערכת זוגית. קודם כל, ברור שצריכה להיות כימיה. זאת אומרת, אין ויכוח שכשאני בוחר שותף או שותפים, אגב, כמה שותפים זה גם כן שונה ממערכת זוגית. בדרך כלל אנחנו מקפידים רק על 2 במערכת זוגית. אבל כשמדובר בבחירת שותף, קודם כל חייבת להיות כימיה. כן. ויש גם כן אווירה מאוד של אופוריה בהתחלה. אנחנו כבר רואים את העסק, אנחנו כבר רואים את כל הלקוחות ואת העובדים ואת הספקים ואת המשרד והכל. ואז מתחילה העבודה הקשה, ואז גם לאט לאט אנחנו מתחילים לראות שירח הדבש נגמר, ואנחנו צריכים לחיות עם מישהו שהוא אמור להיות השותף שלנו. ולאט לאט אתה מתחיל ללמוד את כל הדברים הקטנים האלה שלא ראית אותם קודם. נכון, כמו בזוגיות, נכון? זה באמת כמו זוגיות. מה, תחשוב כמה שעות ביום אנחנו מבלים במקום העבודה שלנו, זה אפילו יותר מזוגיות. הרבה יותר, כן. אז דבר ראשון, אחרי שבחרנו את השותף המתאים ויש לנו כימיה ואנחנו גם יודעים שיש לו את אותם ערכים והוא כמובן גם מוכשר בתחום שאנחנו חושבים עליו, חשוב מאוד לחלק את הסמכויות בינינו. כלומר, אחד הדברים שמאוד מפריעים בשותפות זה שכל אחד נכנס לתוך התחום של השני, מתחילים מאבקים של אגו, גם אצל האנשים שאין להם אגו אגב, יכולים לצוץ בעיות של אגו. אז חשוב מאוד אם אנחנו שותפים, שכל אחד יהיה אחראי על משהו, במשהו שהוא הכי טוב בו, וזה מאוד מאוד מצמצם את החיכוך. את יודעת, שירה, חלק גדול מאוד מהשותפים הם בעצם גם בני משפחה. וזה יוצר בעיה עוד יותר גדולה. כי מילא, יש לי עסק עם שותף ואני נפרד ממנו, אז איבדתי חבר. כשהשותף הוא גם בן משפחה, אז יכולה להיות בעיה משפחתית. התפרקות גדולה, לא רק של השניים שהיו שותפים, אלא של המשפחות שלהם מאחוריהם. אז למה בכלל לקחת שותף מלכתחילה? מה היתרון של זה? יש נטייה כזאת. אנחנו רואים בחיים העסקיים שזה קורה המון. מה, כי אנשים פוחדים לעשות את זה לבד? אין להם אומץ? בואו נתחיל מזה שאנשים גם כן מבינים שצריך להיות בהקמת עסק איזשהו שילוב של כישרון, של קשרים וגם כסף. צריך גם כסף כדי להקים עסק. אז בדרך כלל, כשמתאהבות שותפויות, ובאמת יש הרבה שותפויות של 2, של 3 יזמים, מייסדים, יש את השילוב הזה של הכישרון, של הקשרים, של הכסף, וביחד זה יוצר קומבינציה מנצחת. כאילו השלם צריך להיות גדול פה מסך חלקיו, מה שנקרא. נכון. אדם אחד מאוד קשה לו להיות השילוב של 3 הדברים. אז עכשיו רשימת כללים מומלצת למי שרוצה לפתוח עסק עם שותף. אמרנו חלוקת תפקידים ברורה. חלוקת תפקידים. קודם כל צריך גם להחליט איך אנחנו מתאגדים, באיזה צורה. אם אנחנו חברה בע"מ או אנחנו שותפות. המינוס הגדול בשותפות זה שכל אחד בעצם חשוף ברמה אישית. הרי חברה בע"מ נותנת לנו איזשהו מסך כנגד חשיפה אישית. זה לא עובד תמיד, זה בטח לא עובד שאנחנו מנסים לרמות מישהו דרך זה, זה לא עובד כל כך מול שלטונות המס, אבל באופן כללי, כבר מעל 100 שנה, העולם העסקי, הגלובלי, עובד באמצעות חברות. אז זאת החלטה ראשונה שצריכים לקבל, ואז כשמקבלים החלטה כזאת, צריך לגשת מיד ובכובד ראש,
להסכמים, לתקנונים ולמסמכים הכל כך מעצבנים, שכל כך לא שייכים לרגע הזה שאנחנו ביחד, ואנחנו רואים את עצמנו כבר, ואת העסק שלנו ואת החברה שלנו מצליחה, זה כמו באמת לקחת זוג ולהגיד לו, בוא תשב, תעשה הסכם ממון. אין מעמד כל כך לא שייך אבל זה מאוד מאוד חשוב. העניין הזה מאוד חשוב, כי בעתיד, אם לא תהיה לנו מערכת כללים וחוקים פנימיים שלנו, שיסייעו לנו בשעת משבר, יכול להיות כאוס גדול. נכון, ושעת משבר זו הנקודה החשובה כאן. זאת הנקודה החשובה. כי כשהכל הולך טוב, אז שטויות. נכון. אבל פתאום כשכל אחד רוצה למשוך לכיוון אחר, אז מי מחליט? אז הולכים קודם כל למסמכים, רואים מה אמרו המסמכים, מה סיכמנו. איך יכולנו לחשוב על כל המשברים מבעוד מועד? קודם כל, אנשים חושבים, צריך להביא אותם לזה, כי ברגע של האופוריה הם לא כל כך חושבים, אבל אנשים חושבים, חלק יש להם כבר ניסיון, או מהם, או מהמשפחה, הרי על כל עסק שמוקם יש גם 2 עסקים שנופלים. אז אנשים יודעים את זה, ויש מספיק דוגמאות. הדוגמה שהכי אני אוהב להיזכר בה, לא אוהב להיזכר בה כי היא עצובה, אבל הדוגמה שאני נזכר בה היא תמיד המקרה של 2 הגיסים, שבעצם הם הכירו, הם נהיו מכרים בזכות 2 האחיות שהתחתנו איתם בזמן מאוד קצר. כן. תוך איזה עסק שנתיים. הם פתחו? הם פתחו עסק של יבוא, מוצרים שהיו מאוד מאוד פופולריים, והחברה הזאת הלכה וגדלה ובאמת עשתה חיל. היה להם כלל בלתי כתוב, שקודם כל העובדים שהם לוקחים יהיו בני משפחה, בדרך כלל, היו להם משפחות גדולות, ועוד כלל, היות והיו משפחות שונות, שעל כל עובד שאתה מביא, גם אני מביא עובד אחד. ואז נוצר מין איזון כזה, החברה גדלה, היו לה 10 עובדים, כן. והם הגיעו למצב שהייתה תקופה לא כל כך טובה, לא עד כדי כך כאוטית שהיה צריך לסגור את העסק, אבל היא הייתה לא מספיק, היא חייבה אותם לבצע מיד תוכנית ייעול וקיצוצים, ולצערנו במה מקצצים דבר ראשון? תמיד זה בכוח אדם. וכמה זה לא נעים כשאתה צריך לפטר את האח שלך, את האחיין שלך, את הגיס שלך, אבל זאת החלטה מאוד כואבת. אתה צריך להחליט באותו רגע מה יותר חשוב, האם העסק חשוב כדי שלמי שנשאר תהיה פרנסה, או המשפחה. דילמה לא פשוטה שאני לא יודע אם אני הייתי יודע להחליט בה. אחד מהם החליט שהעסק יותר חשוב, השני החליט שהמשפחה יותר חשובה. אולי זה לפני ליל סדר, אבל זה לא כל כך רלוונטי. והתחיל ביניהם סכסוך אדיר. סכסוך אדיר שכלל את העובדה שהם הפסיקו לתקשר, הפסיקו לנהל את החברה, הפסיקו לחתום על צ'קים, הפסיקו לתפקד. כתוצאה מכך, כמובן שהעסק התמוטט, החברה הגיעה לפירוק, כל העובדים הלכו הביתה, וגם הם נפגעו. אם היה להם תקנון מסודר, הסכם מייסדי מסודר, שהיה בו מנגנון שהיה קובע מה קורה כשיש מחלוקת, ובאמת, החברות האלה שיש בהן 2 בעלי מניות, שכל אחד מחזיק 50% מהזכויות הצבעה, הן הכי בעייתיות בעניין הזה. אם היו פועלים והיו מקימים את החברה בצורה כזאת, והיה לה מנגנון של הכרעות, זה לא היה קורה. אז הנה, למדנו עוד משהו. תודה רבה לך. בבקשה. משה כהן.